אז שלום לכולם, וברוכים הבאים לדמו שלנו, שיראה כיצד רתמנו את יכולות ה-Generative AI באמצעות Amazon Bedrock, ויצרנו מספרת סיפורים. אז נכיר קצת, אני מורן זילברשטיין, נעים מאוד, ויחד איתי יציג היום אורן וייס, גם סולושן ארכיטקט באותו צוות, ויחד עם חבר נוסף בשם מוקה מיונר, שאתם יכולים לנחש, גם הוא סולושן ארכיטקט, פיתחנו את ג'ני, מספרת הסיפורים לפני השינה, ולפני שנצלול ככה לכל התכנים הטכניים, נראה את הארכיטקטורה, השירותים שהשתמשנו בהם ולמה השתמשנו בהם, אני רוצה לספר לכם למה היא בכלל נולדה לאוויר העולם. אז יש לי שלושה ילדים, שניים גדולים כבר, שהם יותר מספרים סיפורים מאשר אני מספרת להם. יש פה בטח כמה הורים בקהל, יודעים על מה אני מדברת. ויש איזה קטנצ'יק אחד בן שלוש, שלפני שנה עוד היה בן שנתיים, מתמטיקה למתקדמים, ובדיוק הכוח של Generative AI יצא לעולם, לאוויר העולם, ופתאום עלה לי רעיון, אני תמיד באה הביתה יחסית עייפה מעבודה, רוצה רק להליג את הנטפליקס וקצת לנוח, והנה יש לי כלי שיכול לעזור לי, אז יאללה, זה היה מה שהצית את הרעיון לג'ני, ואורן ומו, גם להם יש ילדים קטנים, אז ככה כולנו התחברנו לרעיון הזה, והתחלנו לפתח את ג'ני. ואני מאמינה גדולה בזה שמראה עיניים יותר טוב ממשמע אוזניים, אז בואו נראה את ג'ני, ג'ני חיה. אנחנו אחרי זה נשתף את הלינק, אבל בואו נראה דוגמה, ג'ני ככה נפתחת. הדבר היחיד שצריך לעשות כדי להפעיל את ג'ני ולייצר סיפור זו עלילה. והכנתי כבר מראש עלילה שככה תהיה מתאימה לאירוע. Three friends who developed a bedtime storyteller based on a generative AI named Jenny deliver an amazing demo at AWS TLV Summit. יש לנו עוד אופציות לבחור, למשל שמות ה-characters, ספציפית פה מו, אורן ומורן, באמת אנחנו אלה שפיתחנו אותה, ועוד כל מיני מאפיינים שנשאיר את הערכים הדיפולטיים, וברגע שנלחץ על Create Story, מה שיקרה זה בעצם תהליך מאחורי הקלעים שייצר סיפור. אנחנו מנסים, כשאנחנו פותחים ספר, אנחנו מקבלים חוויה שיש בה גם טקסט, גם תמונות, והיות וזה Web Application, אנחנו גם הוספנו משהו נחמד שקשור לאודיו, ומאחורי הכלי נשלחות בקשות לכל מיני שירותים AWS'ים כמובן, שאנחנו נדבר עליהם. אז תוך כדי שזה מג'ונרט, אתם יכולים לראות שנשלח ל-UI בעצם איזשהו פידבק, שאנחנו נדע כמה תמונות אמורות להיווצר וכמה נוצרות, כמה אודיו נוצרים, ואתם גם רואים שזה קורה די מהר. בדרך כלל סיפור לוקח לו כדקה, זה לא כזה טריוויאלי, אבל באמצעות השירותים של AWS זה די קל. אז אנחנו נחכה עוד כמה שניות, אנחנו כבר רואים שכל זה, ומתחיל, בואו נשמע. Mo, Oren, and Moran were the best of friends, united by their love for storytelling and technology. One day, they had a brilliant idea, to create an AI named Jenny, that could tell the most amazing bedtime stories ever. With determination and teamwork, they spent countless hours coding and training Jenny. They fed her with tales from around the world, teaching her to weave words into magical adventures that would captivate any child's imagination. After months of hard work, Jenny was ready for her debut. The friends were invited to present their creation at the prestigious AWS TLV Summit, and they couldn't be more excited to share their labor of love with the world. When the big day arrived, Mo, Oren, and Moran took the stage, their hearts racing with anticipation. Jenny's soothing voice filled the auditorium, spinning a tale of brave heroes, talking animals, and enchanted lands that left the audience spellbound. As the story concluded, thunderous applause erupted, and the friends beamed with pride. They had not only created an incredible AI, but also proven that with teamwork, perseverance, and a touch of magic, anything is possible. Okay, אז נחזור למצגת. רגע, רגע, תשמרו את מחיאות הכפיים לסוף, רגע. עכשיו אני צריכה להתגבר על זה שאני צריכה לחזור למצגת מפה. אוקיי. זה לא הלפטופ שלי, אז bear with me. אז ככה, ראינו את ג'ני, את הדוגמה החיה, אבל אנחנו אנשים טכניים, אז בואו נדבר קצת על ארכיטקטורה ובאיזה שירותים השתמשנו. אז ג'ני היא כולה משתמשת בשירותים סרברלסים, שימו את זה בפינה בראש, אני אזכיר למה נבחרו השירותים האלה, ובואו נדבר על השירותים. אז הכל מתחיל עם ילד או ילדה, וכמובן אותו הורה עייף שתקוע איתם בחדר. הם רוצים לייצר את הסיפור, והם מקישים את הטקסט, כמו שהקשנו יחד.
הבקשה שלהם נשלחת, אותו מידע שהם הזינו, נשלח ב-REST API לשירות הראשון שנקרא API Gateway. למי שלא מכיר, זהו שירות serverless מנוהל במלואו, שמאפשר מצד אחד למשתמשים לשלוח קריאות API ולצרוך מידע מכל אפליקציה שלי, ומהצד השני מאפשרת למפתחים בצורה מאוד פשוטה לפרסם, לתחזק ולנטר API, זה מעל כל סוגי הקומפיוט שיש, בין אם זה EC2s, קונטיינרים, וספציפית אצלנו השתמשנו ב-AWS Lambda. אז אחרי שה-API Gateway קראנו לו, הוא מטריג למדה, שהתוצרים שלהם אסטים ומטה-דאטה. האסטים האלה זה אותם קבצי אודיו ואימג'ים שראינו, ואני אגע בזה בהמשך. הם נשמרים ב-S3, והמטה-דאטה נרשם ל-DynamoDB. DynamoDB, למי שלא מכיר, זהו דאטאבייס גם serverless, born and raised בקלאוד, מגיע לתרופות מאוד גבוה וגדל, עושה סקיילינג בצורה מאוד מאוד מהירה. ויש לנו גם את אמזון קלאודפרונט, למי שלא מכיר, וחשבתי על זה בדיוק כשבאתי לשבת כאן, על איך להסביר מה זה קלאודפרונט למי שלא מכיר בצורה הכי פשוטה. כולכם הייתם בחוץ, חם בחוץ, אפשר להנהן בראש, ממש חם בחוץ, נכון? צמאי מאוד, תדמיינו שנגיד, ראיתם שיש בכל מקום בעצם איזשהו מזנון עם לימונדה ומים, נכון? הרבה הרבה כאלה, כדי שיוכלו לספק שירות להרבה במקביל. אבל אם היה אחד כזה ענק גדול במדשאה, כולנו היינו מחכים, כל אחד במקום שלו, יש כאלה שנמצאים ממש רחוק, היה לוקח הרבה זמן עד שהיינו יכולים להגיע למים האלה. זה הקטע של CloudFront. הוא בעצם, במקום שיהיה מקום אחד מרכזי שיחזיק כל מיני אסטים, הוא שירות הפצה בעצם, שמאפשר בעצם לתוכן אינטרנטי להגיע אליכם מהר, על ידי רשת עולמית שנקראת Edge Locations, והוא משתמש בזה, שבמידה ואנחנו נרצה לצרוך מידע, אנחנו נקבל את המידע מאותו Edge Location שקרוב אלינו, וככה אנחנו נקבל את ה-Latency הקצר ביותר, וברמת הביצועים הטובה ביותר. אז נחזור לדוגמה של המים, במקום שיהיה קונטיינר אחד של מים במרכז הדשא, אז ככה יש לנו כמה קונטיינרים, זה אותם Edge Location שקרובים אלינו, על מנת שהדאטה יגיע כמה שיותר מהר אלינו. אז דיברנו על צד השמאלי, ו-API Gateway, בזמן שהוא מטריג את אותה למדה, הוא מטריג גם למדה אחרת. זה החלק הימני שאתם רואים, והלמדה הזאת היא מטריגה שירות נוסף שנקרא Step Function. זה גם שירות serverless, שהוא בעצם אורקסטרטור, שירות מנוהל שמאפשר לנו לבצע בעצם אורקסטרציה לכל מיני יישומים מבוזרים או מייקרו-סרוויסס על ידי וורקפלואים ויזואליים. ספציפית במקרה שלנו, הוא יעשה אורקסטרציה, הוא יקרא לכמה למדות, ויבצע אורקסטרציה לתהליכים שמייצרים את האודיו שראינו ואת התמונות שראינו. אז הזכרתי כל מיני שירותים serverless-ים, למה בחרנו דווקא בזה? אז כשאנחנו אומרים שירות serverless-י, זה לא אומר שאין שרתים. יש שרתים, אבל אתם לא מנהלים אותם, אתם לא מתחזקים אותם. מי שעושה את זה, עבורכם, זה AWS. היא לוקחת בעצם את הברדן, את העול של תחזוק ותפעול, שכולל אפגרידים, להחליף מכונה שנופלת פתאום, ועושה את זה עבורכם. אז מה ה-benefits, מה ה-goodies של להשתמש בשירותים serverless-ים? אחד, by definition, אתם לא מנהלים שרתים. AWS עושה זאת עבורכם. הדבר השני, שירותים serverless-ים הם שירותים שהם event-driven. זה אומר שזה שירותים טכנולוגיים מתקדמים, שמותרגים על ידי משהו שקורה. זה יכול להיות, לדוגמה, REST API call, כמו ב-API Gateway, או קובץ שנחת ב-S3 bucket, וכן הלאה. השירותים האלה הם גם בעלי יכולת של סקייל, הם גדלים וקטנים, היות ו-AWS עושה זאת עבורכם, אז אם יש איזשהו פיק גבוה של טראפיק, אנחנו מגדילים את השירות הזה, ואתם, בעצם המשתמשים שלכם, לא חווים איזושהי יעתה או חוויה לא טובה בעצם באפליקציה. והדבר האחרון בעצם זה הפרייסינג. אתם משלמים רק על מה שאתם צורכים. Pay as you go. אין בעצם תשלום, כמו לדוגמה, אם הייתם לוקחים EC2, והייתם משלמים בעצם על כל הזמן שהוא dedicated עבורכם. אתם משלמים רק על מה שאתם צורכים. אז אחרי שדיברנו על הארכיטקטורה הכללית, ולמה שירותים serverless, עם קצת drill או zoom in לתוך השירותים, לתוך הלמדות ב-step function, מה קורה שמה? אז בהתחלה, הלמדה הראשונה הולכת וקוראת בעצם לשירות נוסף, תנחשו מהו, גם שירות serverless-י, שנקרא Amazon Bedrock, שבעצם השירות הזה, למי שלא מכיר, הוא שירות שהמטרה שלו היא להנגיש עבורנו מודלים רבים, foundational models, מבית החברות המובילות בשוק. אתם תראו את A21 Labs, קוהיר, אנתרופיק וגם אמזון ביניהם, בצורה מנוהלת לגמרי, serverless-ית ואחידה.
כמובן תחת כל ה-best practices של AWS, אתם יכולים להשתמש גם בבדרוק על מנת לעשות קסטומיזציה למודלים האלה בשיטות שמדברים עליהם בכמה סשנים היום בטרקים של ג'ן AI. והדבר הראשון שאותה למדה עושה, היא מבקשת לייצר סיפור על פי אותו עלילה. אורן ירחיב על כך, על כל מיני אתגרים סביב ג'נרטיב AI, והדבר הראשון זה שייצר לנו סיפור. השתמשנו ספציפית במודל שנקרא קלוד 3 מבית אנתרופיק למי שמכיר, ומי שלא יודע, אז לפני כמה ימים הכריזו על קלוד 3.5 מבית סונט ורז'ן. אלה באמת המודלים הכי חמים והכי מדהימים שיש עכשיו השפתיים שיצאו בלשוק. אפשר לקרוא עליהם גם דרך AWS וגם לא, ישירו דרך אנתרופיק. ואחרי הלמדה הזאת יש לנו סיפור. אנחנו מחלקים כל ספר, בעצם מחולק לדפים. אנחנו רוצים לייצר את אותם צ'פטרים שראיתם, זוכרים, 1, 2, 3 וכן הלאה. ובמקביל לכל עמוד יש גם תמונה וגם אודיו. אז במקביל אנחנו מטריגים עוד שתי למדות. למדה אחת אחראית על יצירת האודיו, וזה על ידי פנייה לשירות שהוא סרבר לסי נוסף, שקוראים לו אמזון פולי, שמייצר בעצם את הנריישן, את ההקראה שראיתם. והשירות השני, שוב, חזרנו עוד פעם לאמזון בדרוק, אבל הפעם אנחנו לא קוראים לקלוד, אנחנו קוראים למודל אחר מבית סטביליטי AI שנקרא סטייבל דיפיוז'ן, ואורן ירחיב על זה מיד. אז דיברנו ככה על הארכיטקטורה, בכלל ראינו את ג'ני, דיברנו על הארכיטקטורה הכללית ומה קצת קורה בתוך הסטפ פונקשן, ואני אקרא לאורן עכשיו שייקח מפה את הבמה וייתן את החלק שלו. היי כולם, אני אורן וייס, סולושנס ארכיטקט ב-AWS. ובאמת בכמה דקות הקרובות אנחנו נצלול קצת לתוך העבודה שלנו מול בדרוק עם המודלים ואיך עשינו את כל ה... איך בעצם בנינו אותה, את ג'ני. אז כשהתחלנו לבנות את ג'ני ידענו שאנחנו רוצים שהיא תהיה סרברלסית, ידענו שאנחנו רוצים להשתמש בבדרוק, אבל לא ידענו הרבה דברים מתחת למנוע, לא ידענו עם איזה מודל אנחנו נעבוד, לא ידענו מה נעשה בדיוק בקוד ומה נעשה אצלנו בעזרת המודל, ולא ידענו אם נצטרך למשל לעשות פיינטיונינג למודל, להשתמש בדברים כמו רג. באמת היו לנו הרבה שאלות באוויר. אז הדרך שבחרנו לפתור את זה הייתה פשוט ללכת לקונסול של בדרוק. מי שלא מכיר, הקונסול זה מה שאנחנו רואים פה על המסך כרגע, ונותן לנו אפשרות לשחק ב-text to text, text to image, וגם לעשות צ'אטים. אז בואו נלך רגע לקונסול ונראה מה עשינו שם. אוקיי. אז הדבר הראשון שבעצם רצינו לעשות זה לבחור איזה מודל אנחנו רוצים להשתמש בו. והתחלנו עם הסיפור הכי בסיסי שיכולנו לחשוב, למשל, write me a children's story about a boy named Ben. והתנסינו עם כמה מודלים, ואתם יכולים לראות שאחד, שהמודל שהתפקסנו עליו בסוף היה המודל של קלוד. הסיבה שבחרנו בקלוד הייתה שהוא מאוד מאוד יצירתי, והמציא לנו פה סיפורים באמת, כמו שאתם רואים, מגוונים ואפילו ארוכים, וגם היה מאוד מאוד מהיר, וזה היה חשוב לנו לחוויה הריל-טיימית שלנו בעבודה וביצירה של האפליקציה מול הילדים. הדבר השני שרצינו לעשות, היה לתת לסיפורים של הילדים איזשהו ממשהו שהם מתחברים אליו, ללכת לסגנונות שהילדים שלנו מכירים, סגנונות שהם אוהבים. אז הדבר הבא שניסינו לעשות היה לספר סיפור בסגנון של ספרי דיינוטרקס. לקחנו את הפרומט שהיה לנו מקודם ואמרנו לו, the story should resemble דיינוטרקס books. זום אאוט. אפשר לראות שבאמת מיוצר לנו פה סיפור באותה מהירות. הסיפור הפעם הוא על בן והחבר שלו קרנצ'וזורוס רקס. שמחו עליי איזה דינוזאור מהספר. רצינו לקחת את זה טיפה יותר הלאה, ואמרנו, עכשיו אנחנו רוצים לדעת אם אנחנו יכולים לייצר סיפורים בסגנון של סופר שאנחנו אוהבים. אז מה שבדקנו פה זה באמת פרומט בסגנון של ספרים של סגנון של סופרת שקוראים לה ג'וליה ג'ונלטון ואלכס שפלר, סופרת שכתבה את הלוויתן והשבלול למי שיש לו ילדים ומכיר. וביקשנו ממנו לכתוב סיפור בסגנון, the style of books by ג'וליה ג'ונלטון. קיבלנו פה סיפור שהעלילה שלו מזכירה את הסיפורים שלה, וגם המבנה, הפסקאות, ממש מזכיר את הדפים של הסיפור, את הסגנון של הסיפור. וזה היה לנו מעולה, כי ידענו שבעצם אנחנו לא צריכים לעשות פיינטיונינג, ואנחנו לא צריכים להביא דאטה סט משלנו, ולא צריכים להתחיל להתמודד עם דברים כמו זכויות יוצרים. אז השלב הבא שרצינו לבדוק זה האם בעזרת המודל, אנחנו יכולים גם לשלוט במבנה של הפסקאות, בתוכן, האם התוכן יתאים לילד בן 3 או לילד בן 10. ומה שבדקנו זה למשל כמו הפרומט שאתם רואים פה על המסך עכשיו, סיפור לילד שהוא under 10, מתחת לגיל 10, ובאמת יש בו לפחות 500 מילים. חדי העין ביניכם בטח שמו לב שבכל הסיפורים הקודמים, בפרמטרים שם בצד שמאל, ימין שלכם,
היו עוד 500 מילים קודם, עכשיו נתנו לו אפשרות לכתוב כמה שהוא רוצה, וביקשנו לפחות 500, ובאמת קיבלנו פה סיפור מאוד מאוד ארוך. וגם המלל הוא בשפה יותר גבוהה, שפה שמתאימה לילדים בני 10. הזכרנו שאנחנו רצינו פה פתרון לעצמנו גם בסופו של דבר מאחורי זה, ורצינו תמיכה בעברית. אז הדבר הבא שבדקנו, אם קלוד באמת יודע לנו לייצר לנו סיפורים גם בעברית, ספר לי סיפור ילדים בסגנון השבלול והלוויתן, אותו דבר מקודם, הפעם הכנסנו גם שמות של ילדים כמו בן ומאיה, וביקשנו שיצאו לחפש בעולם בננה מזהב. אז קיבלנו פה סיפור על בן ומאיה שיוצאים ומשחקים בגינה ומחפשים בננה מזהב, ופה בשלב הזה באמת היינו מרוצים, והלכנו לכתוב את הפרומט. הפרומט שכתבנו היה לפי ההנחיות של אנתרופיק עבור קלוד. אתם יכולים לראות שהשתמשנו פה בכל מיני דברים כמו גיידנס, שמגדירים לנו את העלילה ואיך העלילה תראה, או רולס שיצרנו פה שמגדירים את הפרמטרים, האורך של הפסקאות, כמה מילים, לאיזה גיל, וכיוצא בזה. וגם איזשהו משהו שקטן שמופיע שם למטה, think between thinking tags, שזה איזשהו טיפ של אנתרופיק שבעצם גורם למודל לחשוב טיפה לפני שהוא עונה, וכמו לנו זה עוזר לתוצאות לצאת יותר טובות. חשוב לי לציין שפיתחנו ג'ני במקור הראשון, בהתחלה יצא לעולם לפני 10 חודשים בערך. מאז שדרגנו מודלים, עלינו לקלוד 3, שדרגנו מודל גם לתמונות, ובאמת למעט שינויים שהם קצת יותר סמנטיים, לא היינו צריכים לעשות שום דבר גדול בשביל לתמוך בגרסאות היותר חדשות. אוקיי, אז עכשיו ג'ני ידע לספר סיפורים, וזה מאוד מאוד מגניב וזה מאוד מאוד בסיסי, אבל בוויז'ן שלנו רצינו גם שהיא תוכל לייצר תמונות. ראינו שספר בעיניים שלנו, שבכל דף יש לנו גם את המלל וגם את התמונה שמתאימה למלל הזה. באמזון בדרוק יש לנו כמה מודלים שיודעים לייצר לנו תמונות מתוך טקסט או תמונות מתוך תמונות אחרות. יש את Titan Image Generator של אמזון, שיצא לא מזמן, ויש את Stable Diffusion של Stability AI. כשאנחנו בנינו את ג'ני היה רק Stable Diffusion ובאמת בו השתמשנו. ובכמה דקות הקרובות אני אצלול אתכם ביחד ואני אראה לכם איך הגענו, תיזהרו רגע, יש תמונה קצת מפחידה, אבל זאת הייתה אחת התמונות הראשונות שקיבלנו, ואיך הגענו ממנה לתמונה שנראית ככה, או ככה, או ככה. ונעשה את זה, surprise, surprise, עם Bedrock Console. בתור סיפור מסגרת, בדוגמאות הבאות אנחנו נספר על כלב בשם בסטר, שמצא לו איזושהי עצם קסומה ויוצא איתה לטייל, ואנחנו נראה איזה תמונות ייצרנו עבורו. הפעם אנחנו בקונסול של בדרוק, בפלייגראונד של האימג'ז, שבו אנחנו יכולים בעצם לייצר תמונות. הרעיון המקורי שלנו היה לקחת את הפסקה, כמו שקלוד נתן לנו אותה, אתם יכולים לראות פה ארוכה מאוד, ופשוט לזרוק אותה על Stable Diffusion, לתת לו לייצר לנו את התמונה. אתם יכולים לראות שקיבלנו תמונה שהיא, בוא נאמר, לא כל כך נעימה לעין, ובטח לא לספר ילדים, יש פה פרצופים מוזרים, ראש שיוצא מהבטן, כל מיני עיוותים. אז לא אהבנו. ואנחנו גם לא לבד. אם תרצו, אני יכול להראות לכם אחר כך גם תמונה של חברת, של פרסומת ישראלית, שיש בה ילדה עם 3 רגליים. מה שבאנו לפתור פה בעצם היה, או מה שבא לעזור לנו לפתור את הבעיה הזאת, היה משהו שנקרא negative prompt. אני אתן לו לרוץ ואני אסביר בינתיים, שנגative prompt זו רשימה של מונחים, של מילים, שאנחנו בעצם אומרים ל-stable diffusion, למודל, אנחנו לא רוצים שזה יהיה בתמונה הסופית שאתה מייצר. במקרה שלנו, ספר ילדים, ביקשנו שלא יהיה שם עירום, שלא יהיו שם עיניים מוזרות, שלא יהיו שם גפיים מיותרות, כל מיני דברים כאלה. אתם יכולים לראות שיש פה רשימה שלמה, ארוכה, ארוכה, ארוכה בצד ימין. והתמונה שיצאה, היא יצאה באמת יותר טובה. אבל עדיין לא אהבנו. רצינו שהתמונות יהיו קצת יותר appealing, שהן יהיו קצת יותר מושכות, יותר יפות לספרי ילדים, וככה high standard. אז מה שעשינו היה ללכת ולבחון תמונות שראינו ואהבנו, ולאסוף לעצמנו איזשהו מין מודל מעטפת. אספנו כל מיני מונחים, כמו heartwarming Pixar style scene, או best quality, או amazing, או beautiful detailed eyes, והוספנו את זה בתור מין פרומט מעטפת כזה לפני כל תמונה שיצרנו. ואתם יכולים לראות שכבר קיבלנו תמונות שנראות הרבה הרבה יותר טוב. אבל לא עצרנו פה, כי מה שהפריע לנו היה שהמודלים הרבה פעמים איבדו את הקונטקסט. אם הסיפור לא היה על כלב בשם בסטר, אלא על כלב בשם דייב, שבפרק, בדף מספר 1, פרק מספר 1, מסופר בו על דייב הכלב, אז אין בעיה, קיבלנו תמונה של כלב. אבל אם בדף השני היה כתוב לנו פסקה על דייב, ולא כתוב בשום מקום שהוא כלב. לא מפתיע שמה שיקרה בסופו של דבר, שנקבל תמונה שהיא לא של כלב. הופה, באמת קיבלנו פה איזשהו מין דוב, או לא יודע מי מהם הוא דייב. אז חשבנו איך לפתור את הבעיה הזאת, והלכנו חזרה לקלוד. ניצלנו את זה שלקלוד יש קונטקסט ווינדו מאוד גדול של 200,000 טוקנים, ובעצם הפכנו אותו לבמאי. העברנו לו את כל הסיפור ואת הפסקה שאנחנו רוצים,
ונתנו לו אוסף של הנחיות. ביקשנו ממנו למשל שיתאר לנו הבעות פנים, שיתאר לנו את התאורה, שיתאר לנו את הסצנה שכל הדבר הזה קורה בה. נתנו לו כחלק מהפרומט אינג'ינירינג שלנו, גם סיפור לדוגמה, ופסקה לדוגמה, ואז אמרנו לו נניח אם הפסקה היא על שני ילדים, בן ומאיה, כמו בסיפור הראשוני, אז ביקשנו ממנו שהתשובה תהיה a boy and a girl, כי בעצם רמזנו לו שאנחנו רוצים שהוא יתמצת לנו את הכל. וככה העברנו לו גם את הסיפור האמיתי שקלוד ג'נרט לנו קודם, ואת הפסקה שאנחנו ממש רוצים לקבל את התמונה עבורה. וכשאנחנו מריצים אותו, הוא תחשוב טיפה. ואתם זוכרים, יש לנו סיפור פה על דייב הכלב, אבל לא כתוב שהוא כלב, אז עכשיו קיבלנו באמת פסקה שמדברת לנו a dog with a sparkling bone. אז נעתיק רגע את הפרומט הזה שייצרנו לו פה, החדש, ונעביר אותו חזרה לפרומט מעטפת שלנו, של Stable Diffusion, פשוט מדביקים אותו as is. בוא נסגור רגע בצד, שתהיה תמונה קצת יותר גדולה. אתם תראו שבאמת התמונה שקיבלנו עכשיו היא יותר טובה, אתם יכולים לשים לב שהוא באמת מתאר לנו פה את ה-facial expressions, אם נסתכל על הביטוי עצמו, יש לנו פה את הבעות פנים, magical energy וכל התאורה וכיוצא בזה. אז פה עצרנו עם התמונות, אבל היה דבר אחד שהפריע לנו במניע האישי שלנו, אם אתם זוכרים עברית. היו לנו שני אתגרים. קודם כל, הסיפור עצמו צריך להיות בעברית, זאת אומרת, אם אני נותן מלל בעברית, אני רוצה לקבל סיפור בעברית. ואת זה פתרנו על ידי זה שפשוט בפרומט הראשוני אמרנו לו ש-the story must be in the same language as the plot, תביאו לי עברית, תקבלו עברית, תביאו לי צרפתית, תקבלו צרפתית. פרפקט, פתרנו את זה בשורה אחת. אבל Stable Diffusion גם יודע לעבוד רק עם אנגלית. אז אנחנו בעצם לא יכולים לתת לו עכשיו את הסיפור שלנו בעברית. חזרנו לקלוד שיצרנו קודם בתור במאי, ואמרנו לו בארבע מילים, חמש, the prompt must be in English. ובאמת זה פתר לנו את הבעיה, כי עכשיו לא משנה אם הסיפור באיזה שפה, או הפרומט לסטייבל דיפיוז'ן יהיה לנו בעברית, באנגלית. זהו. טוב, כמה אנשים ספרו? כמה אנשים ספרו שזה שבע מילים במקום ש... סתם, לא משנה. הקיצר, אנחנו מתים על ג'ני, אבל ג'ני היא רק דוגמה למה שאתם יכולים לעשות עם השירותים של AWS, וספציפית גם עם בדרוק, אז קחו את זה לכיוון שלכם, ועכשיו אני קוראת לכם בבקשה להוציא ניידים, ואנחנו יוצאים למסע של כמה דקות לסריקת ברקודים, כמובן אם אתם רוצים רק. הברקוד הראשון שיש כאן, במידה ואתם רוצים, תסרקו אותו, הוא יוביל אתכם לאתר של ג'ני, אתם תוכלו לשחק ככה עם הילדים, או סתם לשחק בעצמכם, אנחנו יותר מנשמח לקבל פידבקים. ג'ני גדלה איתנו, אנחנו מוסיפים כל מיני פיצ'רים וגם מראים את זה ללקוחות שלנו, אז זה יעשה שירות גדול עבורנו. הברקוד הבא שיש לנו בתחנה הוא בעצם ברקוד שיוביל אתכם ליוטיוב צ'אנל, בו אתם יכולים לעשות סאבסקרייב. יהיו שם, אתם תראו את זה בכל סשן, זה לא מקורי, אבל אני לא יודעת מי מכם כבר היה או לא. יוביל אתכם למקום שיש בו את כל הסשנים שגם יהיו היום בעברית וגם דמויים, סולושנס וסשנים אחרים, הכל בעברית שיהיה לכם נוח לצרוך את המידע. והברקוד האחרון, וזה אני מאוד אודה לכם, אורן ואני עבדנו קשה וגם הוא על ג'ני וגם על הסשן הזה כדי שהוא יהיה מצחיק, נעים, נחמד, מקווה שנהניתם. זה סרווי שמשרת אותנו ואומר לנו מה עבד לכם טוב, מה עבד לכם פחות טוב כדי שנוכל להשתפר. אם תוכלו להשקיע שתי דקות מאוד נעריך את זה. אז תודה רבה, מקווים שנהניתם ויום טוב.